אז במלאת כמעט 20 שנה לאמנה, חשבנו שנכון להסתכל 20 שנה אחר כך ולחשוב על הקונספט של האמנה, מה הצליח בה, מה לא הצליח בה, מה יכול להצליח בה, מה פחות יכול להצליח. אז אני שמח כמו שעליו מידע נסכים לבוא לפנות זמן לשבת איתנו. אני מאוד מצטער שרותי גביזון לא איתנו. מי שהכיר אותה נוכח שהייתה אישה מיוחדת במינה, אחת הנשים החכמות והרגישות שפגשתי, היא הייתה גם פעילה במכון, לימדה בתוכניות במכון, והיא חסרה לנו, גם, הקול שלה חסר גם בחיים הציבוריים בישראל. אז על המידן הייתי רוצה לפתוח בשאלה יותר אישית לגבי המעורבות באמנה, ואחר כך ניכנס לתכנים. זה היה חתיכת פרויקט, כלומר, גם ברמה האישית של כל אחד בתוך המחנה שלו, לשאת על הכתפיים שלך באיזשהו מובן את האחריות למהלך שאמור היה להיות, איך מדבר אם זה הצליח או לא, אמור היה להיות מהלך גדול, מהלך שישנה ויעצב את היחסים בדת ומדינה למשך הרבה שנים. היה הרבה על הכתפיים שלך, היה הרבה על הכתפיים של אותי. איך הייתה התחושה, איך הייתה הדינמיקה מבחינה רגשית, מבחינת המעורבות שלך בכל הפרויקט הזה? טוב, אנחנו נפגשנו, זה היה תקופה שעדיין רצחו של ראש הממשלה זכרונו לברכה הייתי לצילו על החברה הישראלית ועל חשש לקרע לא מתאחה. זה לא היה הדבר היחיד, היה איזשהו חשש, דובר אז הרבה מאוד. דובר אז על באמת המרת המדינה היהודית במדינה ישראלית. היו דיבורים גם, סגן שר החינוך עסק בזה אז, בשינוי ההמנון, בשינוי הדגל. פירוש הדברים כמובן גם ביטול מגילת העצמאות ומשהו במקומה. אני הייתי אצלו ואמרתי לו, אבל תלכו לבקש הכרה מחודשת באום, או מוועידת סן רמו, או מהצהרת בלפור, בגלל שהם כולם דיברו על מדינה יהודית. אבל החששות האלה וגם דברים אחרים שהיו קשורים בפילוג היו קיימים, ולכן הושיבו את שנינו, כמעט בעל כורחנו, ישראל הראל, כן, הושיבו את שנינו ביחד. שתי הפגישות הראשונות עסקו בשאלה אם בכלל יש מכנה משותף, אם בכלל אנחנו נגיע למשהו, היינו הפוכים בכל דבר. היא ספרדיה, אני אשכנזי, היא אישה, אני גבר. אני מתנחל, היא שם, אי שם בתנועה לזכויות האזרח וכו', ורגלה לא דרכה עד אז, אחר כך כן, ביהודה ושומרון, ועוד כמה וכמה הבדלים מאוד משמעותיים בינינו. וחידדנו מאוד את ההבדלים, ההבדלים היו מאוד גדולים, אבל מה שהתברר בשתי הפגישות הראשונות, שהמחנה המשותף גדול, חזק, יותר מכל ההבדלים. ואמרנו, את כל ההבדלים אנחנו נפתור אם המחנה המשותף יותר גדול ויותר חזק. והמחנה המשותף של מדינה יהודית ושל נצחיותו של העם היהודי, דבר שישקה בו גם אחר כך, זה מחנה משותף שגם ברגעים הקשים ביותר החזיק את שנינו יחד, גם ברגעים שעשה רושם שאולי זה יתפרק, אבל המחנה המשותף הזה החזיק אותנו יחד. אז נהדר, זה מוביל אותי באמת לשאלה הראשונה לגופו של עניין, או מחשבות על האמנה. האם אתה חושב שהמחנה המשותף הזה שכרגע ציינת בינך ובין רותי כנציגים של כוחות שונים בחברה הישראלית, המחנה המשותף הזה עדיין קיים, או אני אנסה אחרת בצורה יותר מדויקת, עדיין קיים באותה עוצמה שהיה ביניכם ואפשר את התהליך שלכם, עדיין קיים היום בחברה הישראלית? או בלשון אחר, האם אתה יכול לחשוב היום בחברה הישראלית על תאומים שלכם שהיו היום הם יכולים לעשות משהו דומה עם המוטיבציה הזאת שכרגע ציינת? שוב, אני לא קטונתי מלתת ציונים למקומו של המחנה המשותף הזה בחברה הישראלית. אני יכול לומר שאנחנו כולנו צריכים כל יום להפשיל שרבולים מחדש ולעשות כל מאמץ כדי שהמחנה המשותף הזה יישאר. אני חושב שזאת משימת חיינו, משימת חיים של כל היושבים כאן מכל הצדדים של השולחן. אוקיי, אז מדבריך אני שומע שאתה עונה לי בחצי כן. כלומר, אתה חושב שאנחנו רוצים לעבוד קשה, כי אולי המחויבות שהזכרת לפני כמה רגעים אולי נחלשה היום.
בהשוואה לפני 20 שנה? אני חושב שסכנה כזאת קיימת, גם אם היא לא קיימת בפועל, צריכים לחוש לסכנה כזאת, בגלל שאני חושב שזה מפתח קיומנו כאן. כן. אוקיי, אז בוא נדבר על העניין העיקרי שהוא האמנה, שהושקעה בעבודה יוצאת מהכלל, שעות ארוכות מאוד, כתיבה וכולי. 20 שנה אחר כך, כשאתה מסתכל אחורה על המאמץ העצום שהושקע, ההצעות שהצעתם, והצעתם לקבל את זה כחבילה אחת, את האמנה. במבט לאחור, אתה חושב שהפרויקט הזה הצליח, נכשל, הצליח באופן חלקי, איך אתה רואה את זה? אני אמרתי שהפרויקט הזה, ההצלחה הגדולה שלו, שהוא אמר שזה אפשרי, עכשיו השאלה היא רק אם רוצים. לפני כן זה היה נחשב כבלתי אפשרי. היה נחשב עולמות שתהום ביניהם וכל מי שנסה ליצור גשר לא יצליח. הוכח, קודם כל זה אפשרי. עכשיו השאלה אם רוצים היא שאלה אחרת שבוא נגיד. כאן יש לי בהחלט ביקורת על החברה הישראלית ואני חושב שחייבים לרצות את זה. נחלש או לא נחלש, כרגע יש לנו כמה שנים קשות מאוד בגלל ממשלה שמתחלפת חדשים לבקרים ושהדבר הזה יוצר באמת טונים מאוד מאוד גבוהים ומייצר אפילו שנאה. אנחנו נמצאים כרגע בנקודה חלשה, אבל אני מקווה, ואני מקווה יחד עם כולם, שאנחנו ניצא ממנה, ואז אנחנו נגיע באמת ליכולת להבין שעם המחנה המשותף הזה, אנחנו יכולים להמשיך ללכת, ויכולים להגיע גם להתגבר על ההבדלים. כן, אבל כמו שאני מביא את זה, מטרת האמנה, מאמץ העצום שהושקע בה, לא היה רק להראות ששני אינטלקטואלים מסוגלים לשבת ביחד בחדר ולהסכים על, על, על כל מיני דברים. זאת לא הייתה המטרה. המטרה הייתה, ונכנסתם לפירוט מלא של, בשבת, במעמד אישי, המטרה הייתה שמדינת ישראל תיקח משהו כזה, למעשה רציתם שזה יהיה פחות או יותר כזה, כי זה היה די מפורט, תיקח את זה ותיישם את זה. ולמה זה היה חשוב שזה יהיה חבילה אחת? כי הרי היה מדובר בוויתורים הדדיים. אז אי אפשר שנקבל ויתורים פה ולא תקבלו פה. אז הרצון שלכם היה, וזה רצון שאני מאוד מכבד אותו, זה היה לי פרויקט הירואי, שבואו נשב, וכולנו, לא רק אני ורותי, אנחנו בחברה הישראלית נקבל את זה. עכשיו, במובן הזה, כשאתה אומר לי, אוקיי, הוכחנו שזה אפשרי, הזה, מבחינתי, זה לא שאתה ורותי תסכימו, הזה הוא שהחברה הישראלית, לצידו כחברה יהודית ישראלית, נעזוב כרגע את הבעיה הזאת, החברה הישראלית תוכל להסכים על הסדרים שיהיו מקובלים על שני הצדדים, להסכים לא באיזה רמה תיאורטית פה בחדר, להסכים לחיות ככה. ואם אני קורא נכון את המציאות, אני אגיד את זה איך שאני רואה את זה לפחות כרגע, זה לא עבד. כלומר, לא רק שהחבילה כחבילה לא התקבלה, אלא גם שאתה מפרק אותה, למעשה כמעט שום דבר לא התקבל, ולכן במובן הזה נראה לי שהפרויקט הזה לא כל כך הצליח. כמעט שום דבר לא התקבל, אחד התקבל. אבל באמת זה הפרק הקטן ביותר על הכותל. זה התקבל ולדעתי עובד, ואני גם עובד על זה ועושה מאמצים שהדבר הזה יעבוד. לגופה של שאלתך, שאנחנו היינו צריכים להביא למשהו שהחברה הישראלית תוכל לקבל, אני בהשקפתי הבאנו משהו שהחברה הישראלית יכולה לקבל. השאלה אם היא רוצה לקבל, בשאלה אם היא מקבלת בפועל, שזה תלוי לא בטוחה לקבל, אלא ברוצה לקבל, בדבר הזה נכשלנו. אז חדשות קשות, לא? זה קשה, אני אומר, עצם העובדה שמדברים על זה, עצם העובדה שמנסים לחיות את זה, עצם העובדה שאנשים אומרים, יש סיכוי, ולא שיש כאן תהום שאי אפשר לגשר עליה, בדבר הזה אני רואה הצלחה. אבל לדברים בפועל, כדי להגיע להסכמות, היו כמה דברים שהיינו קרובים, בגדול אני מודה שנכשלנו. אז אולי זה אומר משהו עצוב, כלומר זה לא, עברו 20 שנה מאז, זה לא רק הממשלה של, זה לא רק הבעיות של החמש שנים האחרונות, כלומר הציבור הישראלי או הפוליטיקאים, לא לקחו את זה,
וכל כך הרבה שנים זה היה על השולחן ולא לקחו את זה, ולהפך, כמו שהיה קצת דיברנו במושב הקודם, לפחות לגבי השבת, זה הלך לגמרי לכיוון ההפוך, היו פה נתונים על זה שזה 25% מהקניונים פתוחים בשבת, וכל מיני שלא היו לפני 20 שנה, אז if anything זה הולך לכיוון אחר לגמרי. בית המשפט התערב כמה פעמים לרעתנו, ואני בהחלט כואב לי מאוד על זה הלב, ואני אומר שוב לחברה, החברה נמצאת באותו מצב, תראה, בואו נדבר, אנחנו נמצאים עכשיו ערב ראש השנה, בואו ניקח ספר כמו שערי תשובה של רבנו יונאי חסיד, ספר חשוב מאוד שהוא כתב, נו, מי מקיים את זה? נגיד שהוא נכשל, את הספר ואת המתווה צריכים לתת. עכשיו, מי מקיים? לקיים זה קשה. האמנה הוגדרה הזאת כמה פעמים, במקרה על ידי עבדך הנאמן. כן? האמנה לא צריכה להיות בשום פנים ואופן משהו ששני הצדדים מרוצים ממנו. אבל האמנה צריכה להיות שכולם משוכנעים, שלצד השני קשה כמו שקשה לך. ואני חושב שלדבר הזה אנחנו באופן עקרוני היינו בו. לשני הצדדים היה קשה. עכשיו, כשלשני הצדדים קשה ואתה מדבר באופן ציבורי, אנשים אוהבים לדבר על זה, ולהגיע למעשה ולהסכים למשהו שיהיה קשה לנו, אנשים פחות אוהבים. אני אומר, אני חושב שהאמנה נתנה סיכוי מבחינת ההצלחה, אני חוזר למילה שאמרתי נחשב. כן. אז בעצם גם בנושא של שבת שהזכרתי כרגע, בנושא של נגיד נישואים וגירושים, עושה לשם שהמדינה הולכת באופן די עקבי, לכיוון של חילון המרחב הציבורי. כן. וזה מביא אותי לחשוב האם יש סיכוי בכלל בעתיד ליצור משהו מן הסוג שעשיתם, אולי גם בפורמט אחר, האם יש איזשהו סיכוי היום שדתיים וחילונים ישבו ויחליטו על מין הסכמות כאלה שבהם מי שבעיקר יוותר נראה לי זה הצד החילוני, פשוט כי כרגע זה הולך לטובתו. המרחב הציבורי הולך ונהיה חילוני יותר ויותר, השבת מתחלנת, אנשים פשוט לא הולכים לרבנות להתחתן, זה כבר לא אישו בכלל וכו' וכו'. תראה, אני אדבר באמנה, בוא נגיד פורמלית לפחות, היינו שקולים, פרופסור גביזון ואני, אבל בדבר אחד, באמנה עצמה, בגוף האמנה, היה לה יתרון גדול עליי. היא כתבה חיבור יסודי, מקיף, רציני, מעין כמותו. בנושא אחד שקשור לזה, וזה מופיע באמנה, איך הדבר הזה יהיה חסין בפני החלטות של בית המשפט העליון. אם הדבר הזה היה מתקבל, זה היה נהדר, אני בהחלט מסכים שבית המשפט הלך בכיוון הפוך, אני מיצר על זה, אחת באמת מהתקוות שלי היא שבית המשפט יהיה מאוזן יותר. הוא היום לא מאוזן, אולי יום אחד הוא יהיה מאוזן יותר. זה נכון שבית המשפט חותר לחילון המרחב הציבורי, זה מקשה על האמנה. מה תהיינה התקוות? אני לא יכול לומר לך. אני אומר, אנחנו תמיד צריכים להיות אופטימיים. אי אפשר היה להאמין לפני שיצאנו לאמנה הזאת, שאנחנו נגיע למשהו כרוך יחד ומצוי. אי אפשר היה להאמין. וזה הצליח. אז גם היום אנחנו צריכים לחשוב שגם אם אי אפשר להאמין, אולי יום אחד אנחנו בכל אופן נגיע למצב שאנשים יסכימו להתחשב בזה, שהמדינה צריכה להיות יהודית, שהמרחב הציבורי יש מה לראות בו גם את הצד לא הדתי, אבל את הצד היהודי, וגם שיהודים שומרי מצוות יבינו את מה שדורש הצד החילוני בדבר הזה, אני מסכים איתך שזה זז שמאלה, הכל, שמאלה אני מתכוון בזה, אבל אני אומר, ברגע שאנחנו נחדל להיות אופטימיים, לא יהיה לנו בשביל מה לחיות. אומרים תמיד שאופטימיסט, שפסימיסט זה אופטימיסט עם ניסיון, זה בדרך כלל מה שאומרים, אבל אני עדיין, מקווה, אופטימי, ריאלי או לא, כן. אני לא יכול להגיד. אני לא חושב שיש לי זמן להיכנס לזה, אני, וגם לא מראיינים אותי פה, אז, אבל אני חושב שאתה מגזים בהשפעה של בית המשפט על התהליכים האלה, פשוט נראים תהליכים תרבותיים עמוקים, כלומר, זה ש,
צעירים אשכנזים חילונים רבים ומספרם הולך וגדל לא שוקלים בכלל ללכת לרבנות להתחתן, זה לא בגלל בית המשפט. לא בגלל בית המשפט. הם היו הולכים, הם כבר שנים עוברים לגור ביחד בכל מקרה לפני שהם מתחתנים, והאופציה של ללכת לרבנות היא לא אופציה עבורם בלי קשר לבתי המשפט. ואני חושב שגם מה שקורה, כמובן קניונים פתוחים בשבת זה לא קשור בית המשפט, בית המשפט כמובן אף פעם לא התירו את זה, זה עדיין לא חוקי בהרבה מקרים, דיברנו על זה במושב הקודם, בהרבה מקרים זה שקניונים עובדים בשבת זו הפרה של כל מיני חוקי עזר, בית המשפט לא התיר את זה אף פעם, אבל זה עניין אחר. אני רוצה אולי לסיום לשאול אותך משהו כזה, שבהינתן שהאמנה לא הצליחה, איך אתה רואה שיהודי שיש לו תפיסה מסוימת של איך המרחב הציבורי צריך להיראות, איך הוא צריך להצביע, באיזה יוזמות הוא צריך לתמוך, נניח תחבורה ציבורית בשבת. אז כחלק מהאמנה, חלק מהוויתורים הדדיים, אתה כאילו ויתרת, כאילו הדתיים ויתרו והסכימו לתחבורה ציבורית בשבת, תמורת דברים אחרים. האם העובדה שהאמנה לא הצליחה, אמורה להשפיע על איך יהודי אמור להצביע בעד או נגד תחבורה ציבורית בשבת? ניגע בתחבורה הציבורית בשבת. זה לא רק שוויתרתי והלכתי הביתה. היו פעילויות, וגם כאן היה נגיד חברה שנקראת שבוס, כלומר אפשרויות שקיימות היום גם בירושלים. אני יכול לראות לך היום מסעדה בירושלים, שבו נגיד העובדים שם בשבת הם לא יהודים, אתה קונה כרטיסים לפני שבת, אם אתה בא ולא קנית כרטיס, נותנים לך לאכול באשראי ובהנחה שאתה תשלם בשבת, יכול לראות אותה ברחביה. ניסינו לעשות כזה דבר גם עם תחבורה, יש היום אפשרויות להגיע לכל מיני דברים. כן, באופן פרדוקסלי אני אגיד לך שביהודה ושומרון ניתן היום לנסוע, כמעט ניתן, אני לא אומר, אני אומר, זה בקריזה, ניתן לנסוע באוטובוס בין שבת. למה? מה אני יכול לעשות? כל העובדים, כל הנהגים שם אינם יהודים. כן? למה? ככה. זה לא צריך להיות ככה. אני מאמין שבנושא, נגיד ניסויים שאתה הזכרת, צוהר, כשכמה, כמה על בסיס העניין הזה לחבב על אנשים את הניסויים היהודים. אם היו נותנים לצוהר את האפשרות לעסוק גם בשאלות האלה שקשורות לאגונות, שקשורות לגיטין, לכל הדברים האלה, אני חושב שהיינו היום במצב טוב יותר. ובואו נגיד, זה גם ביקורת עלינו, הביקורת זה לא רק על בית המשפט, הביקורת גם על המוסדות הדתיים, ויש לי ביקורת גם עליהם, ואני חושב שיכולנו להגיע למצב הרבה יותר טוב גם בנושא הנישואין וגם בנושא דברים אחרים. ניתן לקחת את הדברים האלה אחד אחד, לטפל בהם. אגב, אנחנו טיפלנו בהרבה פרקים שלא פורסמו, וכדאי אולי לדעת את זה, אולי פעם מישהו ייקח את זה, כן? שאלת הקרקעות בארץ, שאלת השבק, כל מיני שאלות אחרות כתבנו עליהם, אבל זה לא התפרסם. אני מאמין שאת כל הדברים האלה, אם יהיו אנשים שיהיה אכפת להם, אנחנו מגיעים במחלוקת הפנימית לסכנה אסטרטגית לקיום, לא פחות מזה. אנחנו נמצאים 10 סנטימטר מאפשרות שהבקע שקיים בחברה הישראלית יגיע לצהל, יגיע לכוחות הביטחון, ואז בוא נגיד, השמיים הם הגבול של מה שיכול לקרות לנו, יותר נכון התהום היא הגבול. ואנחנו כולנו צריכים להתגייס מכאן לדבר הזה. אני באתי בין שיעורים שלי, דחיתי שיעור והקדמתי שיעור, כדי להגיד, המשפט שבאתי כדי להגיד כאן מעבר לכל השאלות החשובות שלך, זה את המשפט הזה. שהיום כולנו חייבים להתגייס, כדי שאיך שהוא לאחות או לעצור את הקרע הזה, לפני שהוא מגיע למקום שהזכרתי קודם, אני לא רוצה אפילו להגיד את המשפט הזה עוד פעם. כיוון שאם אנחנו שם, קשה לדעת איפה אנחנו נהיה. ראש השבק כבר אמר שהאויבים שלנו מריחים את זה, והם פועלים בהתאם, וראינו את מה שקרה בחולון ואת מה שקרה בכל מיני מקומות, וכולנו צריכים, בואו נגיד לא דרך האמנה, דרך משהו מקביל לאמנה, לאחוז את הדבר הזה, לאחות את הקרע, לפני שחס וחלילה נהיה במקומות שאני לא רוצה להתבטא מהם. תודה רבה שבאת, תודה רבה על הדברים האלה. אז הלמדן התנצל שהוא חייב לעזוב לתת את השיעור שהוא הבטיח לתלמידים שלו, שיעור כללי. שיעור כללי היה אתמול, אבל יש לי עכשיו 3 שיעורים מצופים שם. אז בהצלחה, תודה רבה. מאוד מעניין, ובאמת, ושיהיה לכולם שנה טובה, וחתימה טובה, תודה רבה. שנה טובה.